I know what happened 75 years ago in the Holocaust. That can never happen again today. You see, times are different. 75 years ago, the Jew was alone. We had no country. Our nation was scattered, no security force. Now we're living in different times. We have our own nation, our own country, our own military, and I can tell you, never again. 2 words. Listen carefully. Guys, I don't think it should be called the IDF, the Israeli Defense Force. I think it should be called the JDF, the Jewish Defense Force. Because a Jew needs to know now, in 2014, that you are no longer alone. You have a country behind you. You have your own nation, and more importantly, you've got your own security force. I'll tell you, don't put your head down. Keep your head held high and be proud to be a Jew, because you should know that if anyone lays a finger on you, you've got a security force, my unit, that's going to be there to make justice. We clear? הכירו את סטיב גר, ביום מאמן בבית הספר ללוחמה בטרור קליבר 3, ובלילה לומד להסמכה לרבנות. אך סיפור חייו המעניין של סטיב לא מתחיל מכאן, הוא מתחיל אי שם בדרום אפריקה, שם נולד. כבר בנערותו החליט לחזור בתשובה, להגשים את החלום ולעלות לארץ ישראל. גדלתי בבית מאוד מסורתי. ההורים שלי דיברו הרבה על אלוהים, אבל את המצוות לא שמענו. הייתי ממש ילד שובב. לקחתי סמים, וכשאני לקחתי אותם, מצאתי אפס, שום דבר. הכל היה ריק. ואני זוכר פעם אחת היינו במועדון, וכולם היו ממש צחקו על בדיחה. אז אני שאלתי מה הבדיחה? וזה לא היה מצחיק, היה מצחיק. אבל הם צחקו ל3 שעות. אז אמרתי, זה לא אמיתי. הם עכשיו עושים צחוקים על אפס, על שום דבר. אין תוכן שם. אז אני אמרתי לעצמי, אני רוצה למצוא משהו שיש משמעות בחיים יותר טוב מרק צחוקים. אז אני חיפשתי, שאלתי שאלות. מי ברא אותם? למה אנחנו כאן? התחלתי לאט לאט. לא רציתי לעשות בלגן וגדול ולעשות מתח בבית. לשים כובע שחור וזה, קפוטה וזהו. אז אני אמרתי לעצמי, לא, בוא נתחיל עם משהו, תלמד את הנושא. וחשבתי, מה העניין של ציצית? הציצית הייתה המצווה הראשונה שלי. אני הייתי, מבחוץ הייתי כמו ילד רגיל, שהלכתי למועדונים עם ג'ינס, אבל מתחת היה לי את הציצית. ידעתי מה טוב, מה קדוש, מה טהור, זה מתחת, וזה הנשמה שלי. לאט לאט נכנסתי לעניינים של לימודים, לימוד תורה. ראיתי כל מיני מתנדבים עומדים מבחוץ לבית כנסת ביום שבת. אני אמרתי, למה הם עומדים שם ולא אני? גם אני רוצה להתנדב. הייתי מאוד מאוד פעיל בקהילה מבחינת הבטחה. נכנסתי מאוד חזק בקאונטרפוינט, זה הסמינרים ציונים. אני הייתי מדריך שם. אני רציתי לתת גם לעזור אנשים אחרים, בחורים שגם חשבו שזה התשובה למשמעות לחיים. אני רציתי לתת להם קצת שבת, לתת להם קצת ליהנות מיהדות. אני הגעתי מבחוץ לדת, והיה ברור לי שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נגור בארץ. היה חורף בדרום אפריקה, התפללנו על מוריד הטל. זה בנוי להיות יהודי, להיות בארץ, זה ככה. אני זוכר שהגעתי, הייתי במטוס, הסתכלתי מהחלון וראיתי, הכל זה שלי. לא הרגשתי ככה בדרום אפריקה, מה זה יאנוסבורג? זה לא שלי, זה אף פעם לא היה שלי וזה לא יהיה, זה לא שלי. ראיתי את החוף, בטח זה תל אביב, אשדוד, אשקלון, אמרתי, זה המקום, זה האדמה, זה האדמה שלי. יצאתי מהמטוס, נתתי נשיקה על הרצפה. התחלתי הסדר בישיבת הר עציון, ממש אהבתי את הלימודים, דחיתי את הצבא שנה כדי לעשות עוד שנה של לימודים, וגייסתי עם החבר'ה מכל מיני ישיבות, גם הר עציון, הר ברכה. הייתי כל כך גאה שעל החזה שלי היה צה"ל, צבא הגנה לישראל. אני זוכר שעשינו שמירה, אני מאוד חבר מהישיבה, והוא התחיל לשיר אחינו. כשהוא שר את זה, אני פתאום סגרתי עיניים והייתי בדרום אפריקה, כמו ילד קטן, בבני עקיבא. ואני זוכר, כשאני הייתי שם, ששרנו אחינו, אני חשבתי, האחים שלנו, בכל מקום שהם נמצאים, אם הם בצרה,
המקום ירחם עליהם. אני חשבתי על החיילים. עכשיו הוא שר, ואני חייל, והוא חייל. ואני אמרתי לו, אתה עכשיו אומר אחינו, אחים שלנו, מי הם? על מי אתה חושב? הוא אמר, סטיב, אני חושב על כל היהודים שגרים בחוץ לארץ, שיש את ההתבוללות, את הגלות, ושקשה להם. אז אמרתי, איזה כיף להיות הקדוש ברוך הוא. הוא למעלה והוא רואים את כל הישראלים שרים אחינו, החיילים שעומדים על הגבול של הארץ, והם שרים אחינו, חושבים על היהודים בחוץ לארץ, שהם בגלות, התבוללות והכל. ואת היהודים בחוץ לארץ הם מתפללים על החיילים, שהשם ישמור אותם. לאחר שחרורו מהצבא הוא נסע לאישה את נטלי, ויחד יצאו לשליחות באוסטרליה מטעם בני עקיבא. כעבור 5 שנים החליטו לחזור ארצה ולהקים את ביתם בגוש עציון, כאשר מטרתו החדשה של סטיב הייתה הסמכה לרבנות. אך הוא לא הסתפק רק בכך. במקביל מנהל סטיב פרויקט שנקרא דרכנו, המסייע לנוער בעל צרכים מיוחדים. ואם לא די בכך, סטיב מקדיש מזמנו גם עבודה כמאמן לוטר. שם הוא מדריך מאבטחים ויחידות מהצבא בשימוש באמצעי לחימה. אך ספינת הדגל מבחינתו היא תוכנית סיור לתיירים מכל העולם, על שם חגי לב, זיכרונו לברכה. בקליבר 3 אנחנו נותנים לתיירים את החוויה, מה זה להיות לוחם. I know what you've seen in the BBC, the CNN, that Israeli special units, my unit, loves killing innocent Palestinians. It is a lie. I want you to see how we train. I don't shoot someone because of their religious or political beliefs. I don't shoot them because of the way they look. I shoot them because they're killing innocent civilians. This man is an innocent civilian. He's an Arab, a Palestinian, and he's holding a gas canister. Done nothing wrong. He doesn't get touched. In my unit, we have a principle that we are never alone. You know why we're never alone? Because number one, he's with us. אני יודע, בדרך כלל אנשים הם חוזרים בתשובה והולכים לקצה. הרמב"ם ב8 פרקים כתב על העניין של השביל הזהב, שמה שהקדוש ברוך הוא רוצה זה רצון השם להיות בשביל הזהב. אז אני הגשתי מכל ההשקפות שלא דתי-לאומי, זה בן אדם שהוא לא מנותק מהעולם, שזה לא לוקח כל חומרה שהוא יכול. וזה לא גם בן אדם שהוא זורק את התורה, הוא אומר, זה לא חשוב לי, אני לוקח כולה שאני יכול. זה עיקר הדין. אני רוצה לעשות עיקר הדין, בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. להיות לוחם בלי תורה, זה כמו יורים באוטומט עם עיניים סגורות. מאיפה נובע כל החינוך שלנו, מאיפה נובע כל האנושיות שלנו, זה נובע מהתורה. התורה מגלה לנו איך להיות בן אדם טוב, מוסרי, שזה לא רק מפקד אחד שמסתכל אם אני עושה הטוב והרע, זה הקדוש ברוך הוא, זה המפקד, זה תת-אלוף העולם. הוא מסתכל אלינו והוא אומר לנו מה לעשות ומה לא לעשות, והוא יודע אם אני עושה משהו רע, והדין וחשבון אני נותן מולו. I want you to know where you guys are standing over here, this is your home. I don't care if you were born here or if you don't understand the language, it doesn't matter. This has been the Jewish home for many generations. This is your home. I've got a principle. When a Jew comes home, they should feel safe.